לכם, צופים וצופות יקרים, אתם איתנו כאן בציוצי ערב, רצועת הערב שלנו כאן בערוץ כנסת בשידור חי, חצי שעה ראשונה, ציוצי ערב, כל הציוצים, הפוסטים שעשו את היום הזה ברשת והשפיעו כמובן על החדשות, ולאחר מכן ערב טוב כנסת, מהדורת החדשות שלנו, שאיך לא תתייחס להפרות מצד נבחרי הציבור, הפרות ההנחיות מצד נבחרי הציבור שלנו, בראשם, לפחות ב-48 שעות האחרונות, השרה גילה גמליאל וחבר הכנסת מיקי לוי. אבל לא רק הם, הערב מתפרסם שאדם נוסף, אמנם לא נבחר ציבור, אבל בהחלט משרת ציבור, ראש השב"כ נדב ארגמן, והנה הציוץ הראשון שאנחנו נתייחס אליו, הוא ציוץ של טל שניידר שמתייחסת לציוץ של כרמלה מנשה, וכרמלה מנשה כך כותבת, חשיפה, ראש השב"כ נדב ארגמן ירח בסוכות בביתו, בני משפחה, בניגוד להנחיות. נודע כי ביתו ואורחים נוספים, כולל ביתה של רעייתו ובנה, שאינם מתגוררים עם משפחת ארגמן, נכחו גם הם ביום שבת בביתו של ראש השב"כ. האורחים נכחו במשך שעות רבות. השב"כ, בתגובה, לא מתייחסים לענייניו הפרטיים של ראש השב"כ. והכתבת טל שניידר מגלובס כתבה בתגובה שזה סיפור מטורף. אכן, מכיוון שאנחנו רואים את ההפרות הללו שוב ושוב, מצד שורה של נבחרי ציבור, עכשיו אנחנו רואים גם את ראש השב"כ נדב ארגמן, הנחיות, צריך לומר, שנאכפות על ידי השב"כ, באיכוני שב"כ, כן? אם אדם נתפס שהיה במקום מול אדם שחולה בקורונה, מי שיכול לוודא את זה, זה השב"כ עם איכוני השב"כ ולשלוח את אותו אדם לבידוד. מה הדין לגבי ראש השב"כ שמפר את ההנחיות? בינתיים לא מגיבים. ממשיכים בעניינים הפוליטיים שלנו, וציוץ של מורן אזולאי, הכתבת הפוליטית של ויינט, ומגישה כאן אצלנו בערוץ כנסת כמובן, והיא כותבת כך. נתניהו אמר לא פעם לאנשים שהדרך הכי טובה להתמודד עם סערה תקשורתית היא לזכור שהיא נמשכת בערך 48 שעות, ואז נשכחת. מסביר את התנהלותו בעניין גילה גמליאל, ראש הממשלה מרחיק את עצמו לגמרי מהאירוע. אתמול בישיבת הממשלה מזכיר שצריכים לסיים את החקירה האפידמיולוגית ולבחון, ושכל נבחרי הציבור צריכים לשמור על ההנחיות וכן הלאה וכן הלאה. לא מתייחס לגופה של שרה ולעניין עצמו, אלא בעיקר מדבר באופן כללי. כנראה יש לנו עוד 24 שעות וכנראה שגם זה יתנדף, במיוחד כאשר יש את הסיפור של נדב ארגמן. ועכשיו, אם כבר מדברים על גילה גמליאל, מה פשר הציוץ הזה של השרה מירי רגב הבוקר? היא מצטלמת בסוכתה וכותבת בוקר טוב ומועדים לשמחה מהסוכה עם חיוך גדול על השפתיים, סוג של רז עבור השרה גילה גמליאל. הרי אתם יודעים, היא בין השתיים לא שוררת אחווה. זה פרשנות שלנו, חייבים לומר. טוב, חבר הכנסת לשעבר יואל חסון צייץ כך באשר לפרשת גילה גמליאל, שצריך לומר, הרשת קדושה בדרישה וטענה על כך שהיא צריכה להתפטר, או לכל הפחות נתניהו צריך לפטר אותה, וכך כותב חבר הכנסת לשעבר יואל חסון. גילה גמליאל טעתה בשיקול הדעת, ללא ספק, ונענשת על כך ציבורית ופוליטית. אך צריך לזכור שהיא חלתה בקורונה ומתמודדת כעת עם מחלה לא פשוטה. היה אפשר להמתין עם בקשת המשטרה לפתיחת חקירה פלילית עד שתחלים. בכל הכאוס מסביב, כדאי גם להיות בני אדם. כך כותב יואל חסון, ודרך אגב, נסביר באמת שהמשטרה בדקה ביומיים האחרונים את הטענות לגבי השרה גילה גמליאל על כך שהפרה את ההנחיות, ולא רק זה, אלא גם שקרה בחקירה אפידמיולוגית ולא אמרה את האמת כשנסעה לטבריה, מרחק של יותר מ-150 קילומטר מביתה, והמשטרה העבירה את חומר החקירה ליועץ המשפטי לממשלה כדי שזה יכריע האם ניתן לזמן את השרה גמליאל לחקירה. כך התייחס יואל חסון. רק, אתם יודעים, אני אקרא את הציוץ הבא ואני אתייחס באופן כללי לאירועים. כך כותבת דפנה ליאל, הכתבת הפוליטית של חדשות 12, על הפרת הבידוד של חבר הכנסת מיקי לוי. והיא כותבת, חבר הכנסת מיקי לוי ניסה לתרץ הבוקר ברדיו את הפרת הסגר והוסיף חטא על פשע כשטען שזה נופל בתחום האפור לטענתו. את הסעיף שמדבר על הצטיידות במזון ניתן לפרש כך שמותר להקפיץ אוכל לילדים, כך אמר מיקי לוי. אז מה שווה התנצלות אם עושים אחריה נזק גדול בהרבה, כך כותבת דפנה ליאל. ואנחנו נעבור לציוץ נוסף, ציוץ של דני יתום, ראש המוסד לשעבר וחבר הכנסת מטעם העבודה. הוא התייחס למצבה העתידי של מפלגת העבודה וכתב כך, הגישושים של שמולי ופרץ לבדוק בסקרים אם כדאי להם לצאת מהממשלה, זה הניסיון הכי פתטי להפוך חביתה מקושקשת חזרה לביצה. המקור של הציוץ הזה נובע מסקרים שמועברים לאנשי מפלגת העבודה, שם שואלים האם כדאי להישאר בממשלה או לצאת מהממשלה, סקרים שמפלגת העבודה מריצה בינה לבין עצמה.
אז ממשיכים בענייני הקורונה. אתם יודעים מה, רגע לפני הציוץ הבא של יאיר שרקי, מילה כללית, אתם יודעים, הדרישה כלפי גילה גמליאל להתפטר מגיעה אחרי לא מעט הפרות של נבחרי ציבור אחרים, בראשם נשיא המדינה, ראש הממשלה נתניהו, אתם זוכרים? בסגר הראשון, בליל הסדר, שניהם ירחו את בני המשפחה שלהם בתוך הבית, כשמרביתנו חגגנו בנפרד מהמשפחה הגדולה. יש כמובן גם את שר הבריאות אדלשטיין עם מסיבה של רעייתו, את השר ליצמן שנטען שהפר את ההנחיות ונדבק בקורונה, השר גלנט, חבר הכנסת ברקת, השר אלי כהן, חבר הכנסת מיקי לוי, חבר הכנסת ליברמן, ועוד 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 נבחרי ציבור שהפרו את ההנחיות, ונדמה, לפחות לי באופן אישי, שהדרישה מגילה גמליאל להתפטר או להיות מפוטרת, קצת יותר חדה ויותר חד משמעית. מה הסיבות? משאיר לכם את המחשבה. טוב, אנחנו ממשיכים בענייני הקורונה והמצב בחברה החרדית. כך כותב יאיר שרקי, הכתב של חדשות 12, על העניין הזה. השוואה המגזרית של נתוני קורונה בין חרדים, ערבים וכל שאר חשובה. אבל נדמה לי שזו דרך לא פחות מעניינת ואמיתית לבחון את הדברים, והוא מציג כאן גרף. חובב מהבלוג כמותית, חובב דרור, סליחה, מהבלוג כמותית, מציג את הקורונה לפי אשכול סוציו-אקונומי. תראו מופתעים, הוא אומר, מחלה לעניים, ולפי הגרף שאתם רואים, מי שנמצא במצב הסוציו-אקונומי הנמוך ביותר, הרי הוא העשירון העשירי, שם, אם אפשר לראות עוד פעם את העמודה הזאת, שם נמצאים הכי הרבה חולים. ובעניין הזה אנחנו רוצים לומר ערב טוב לשרון בלום מלמד, מנהלת מנהל השירותים החברתיים בעיריית תל אביב. יפו, שלום לך. ערב טוב. אנחנו איתך רוצים לדבר לאו דווקא על העניין הסוציו-אקונומי הזה, אלא דווקא על יוזמה שלכם בעיריית תל אביב, על כך שבעצם אתם נכנסים לתוך אותו מערך שעדיין לא קיים, בטח לא באופן מלא, של החקירות האפידמיולוגיות, ואתם מגייסים אנשי עירייה כדי שיעשו את זה. תסבירי. נכון. עיריית תל אביב יפו, על פי החלטה של ראש העיר ומנכ״ל העירייה, החליטה להצטרף למהלך הזה, וביחד עם פיקוד העורף ומשרד הבריאות, פתחנו היום באופן רשמי את מערך חקר המגעים שלנו. חקר המגעים מבוסס על עובדי עירייה, תאגידים עירוניים וחבר'ה משנת שירות שהתגייסו למהלך, עברו בתקופה האחרונה ועדיין עוברים הכשרה של משרד הבריאות, שבעצם בסופה הם מוכשרים להיות חוקרי מגעים, ואנחנו עושים את זה כבר מספר ימים, מקבלים את נתוני החולים ממשרד הבריאות, ומבצעים את חקר המגעים, וגם למאומתים וגם למגעים שלהם. עכשיו, אנחנו יודעים שאחת הבעיות של אנשי משרד הבריאות, החוקרים האפידמיולוגיים, החיות, על כך שבעצם האנשים שאיתם משוחחים או משקרים, או לא עונים, או פשוט צועקים ומנתקים את הטלפון. אתם גם נתקלים במצבים כאלה מול תושבי תל אביב? אני חושבת שאחד היתרונות שלנו כרשות זה ההיכרות עם האוכלוסייה שגרה בעיר, עם התושבים, בשיתוף הפעולה גם שיש לנו עם התושבים, האמון של התושבים בנו ושיתוף הפעולה איתם ועם המנהיגות המקומית, ועדים, חברי מועצה, רבנים וכך הלאה, וכל זה מייצר בסופו של דבר שיתוף פעולה טוב יותר בחקר המגעים. זה לא שאין קשיים, יש קשיים, הם לא רבים, אנחנו מסבירים לתושבים את המטרה, שבסופו של דבר המטרה היא לייצר פה עיר בריאה יותר, עם פחות הדבקות לקורונה, עם פחות נדבקים, ואם אנחנו רוצים לקטוע את שרשרות הדבקה ולאפשר חיים סבירים בעיר הזאת ואיזושהי שגרה, לאור הקורונה, חייבים לעשות את כל המאמצים כדי לצמצם שרשראות הדבקה. ופה כן. אנחנו כרשות מסייעים לתושבים, והמערך שלנו כולל לא רק את חקר המגעים, הוא כולל חלקים נוספים, כגון תשאול סוציאלי, שברגע שחקר מגעים מסתיים, מערך של עובדים מתחום הרווחה, מתקשרים לכל מאומת, שואלים את הצרכים, שואלים האם האנשים מבינים מה משמעות הבידוד, איזה סיוע הם צריכים, לפעמים זה מזון, לפעמים זה טיטולים. עם כמה תושבים כבר דיברתם עד כה? עם כמה תושבים דיברנו עד כה? כן. במערך הסוציאלי אנחנו מתקשרים מדי יום כמעט לכל החולים החדשים, ואם לא הספקנו באותו יום, אז אנחנו עושים את זה למחרת. בנושא של חקר המגעים, למשל, אתמול ביצענו מעל 300 שיחות לחולים חדשים, ולחולים שאנחנו מתקשרים אליהם גם בפעם השנייה, מספר ימים אחרי השיחה הראשונה, לשאול מה שלומם. בנוסף, בכל מה שקשור לחקר המגעים,
אנחנו בסופו של דבר מרימים פה מערך שיוכל לעמוד בכ-400 חקירות בכל יום, כדי לתת מענה למצב של תחלואה גבוהה. ומה המצב כרגע? כרגע, על פי נתוני משרד הבריאות, ביממה האחרונה, זאת אומרת, נכון, ל-5 לאוקטובר נוספו לנו 163 חולים חדשים. זה נתונים שמשתנים, כי לפעמים הנתון מוזרם באיחור של מספר שעות, או של מספר ימים. צריך לומר, זה 160 חולים, אבל לכל חולה יש לא מעט מגעים, זאת אומרת, זה יכול להיות הרבה, פי 2, 3, 4 ו-5 גם. תלוי לכמה אנשים הוא נחשף ומה המידע שהוא מוסר לנו, ואנחנו חוקרים גם את המגעים שלו וסוגרים בעצם בצורה כזאת מעגל. אני חייבת להגיד שעיריית תל אביב עושה מאמצים נוספים כדי לסייע לאוכלוסייה. בימים האחרונים מתבצע פה מהלך מאוד גדול של שיחות טלפון של כ-150 עובדי עירייה לאזרחים ותיקים, לתושבי העיר, כדי לשאול לשלומם. זה שיחות מאוד מאוד מרגשות. כן. רציתי לשאול אותך, סליחה, שרון, שאני קוטע אותך, מבחינת, מי מדריך אתכם כיצד לבצע חקירה אפידמיולוגית? אתם עושים את זה עם איזשהו ליווי? משרד הבריאות. כן, הוא מצליח, הוא מלווה את כל העובדים שלכם? כדי להכשרה לחקר מגעים נעשית בשלושה שלבים. בכל השלבים האלה יש שיתוף פעולה מלא בין הרשות, כמובן, עיריית תל אביב יפו, לבין משרד הבריאות, שהוא הגוף המקצועי, שמנחה אותנו בפיקוד העורף. כי אם איני טועה, ראש העירייה חולדאי אמר שאין מספיק מדריכים כדי שידריכו את הצוות. היה קושי, יש לפעמים עיכובים בתהליך, אבל אנחנו עושים הכל כדי להצליח ולשתף פעולה עם כל הגורמים, כדי להביא להכשרה מהירה של כמה שיותר עובדים ומתנדבים, שינשינים, שיעזרו בתהליך הזה. שרון בלום מלמד. יקימו פה מערך שיוכל לעמוד ולסייע כמה שיותר מהר להגיע לכל המאומתים החדשים והמגעים. שרון בלום מלמד, מנהלת מנהל שירותים חברתיים בעיריית תל אביב יפו, לקראת הניסיון לשנות את המערך הזה, שבעצם מושלט רק על מערך ארצי, גם למערך מקומי, ניסיון ראשון. שיהיה לכם הרבה בהצלחה, תודה רבה. תודה ובריאות לכולם. אמן ואמן. אנחנו נשארים בענייני הקורונה כמובן, וגם היום אתם יודעים, התרחשו עימותים בין חרדים קיצוניים לשוטרים בבית שמש, בעת הניסיון לפנות התקהלות שם. עוד קודם לכן, ביקר היום נשיא המדינה רובי ריבלין במרכז השליטה של המשטרה, הנה. אני מאמין שאף אחד מאיתנו לא רוצה לחיות במדינה שבה שוררת אנרכיה, במדינה שבה אין כבוד לשלטון החוק או מנגנונים לאכיפת החוק כמו המשטרה. אני רואה בדאגה את השיח הפוליטי שנרקם סביב ההנחיה למאבק בקורונה, ואני מתפלל כל הזמן שלא תתפתח כאן חלילה שנאת חינם. כן, ובעניין הזה ואחרים מצטרף אלינו עכשיו הפרסומאי והפרשן דודי זילברשלג, שלום לך, ערב טוב. שלום, ערב טוב. טוב, מר זילברשלג, ברשותך, אני לא ארצה עוד פעם לדבר על ההפרות של חרדים במקומות כאלה ובמקומות אחרים, אלא בעצם נסות להבין קצת את החברה החרדית בנקודה הזאת. כשאנחנו רואים התקהלויות ברחוב, זה לא קורה כי אני נתן לעצמי כי החרדים רוצים להידבק או להדביק יותר. השאלה אם זה נובע מאי רצון לציית למדינה או מאי יכולת לשמור את המשפחה בתוך הבית. בוא נתחיל קודם בבסיס. בבקשה. אמרת את זה נכון, אנשים לא רוצים להתקהל סתם. אבל אם יש הלוויה באשדוד של חסידים שנפרדים מרבם, שהיה כמו אב עבורם, ויש תיאום עם המשטרה מראש, איך תתבצע ההתקהלות, ובסוף זה מסתיים במעלומות, אז יש פה איזו שאלה גדולה מאוד, שהיא לא רק השאלה של החרדים, היא שאלה הרבה יותר רחבה. אני חושב שהדבר הנכון היה במדינה מתוקנת, כשאתה רואה באזור שוטר, שזה גרום לך לביטחון אישי. ולאו דווקא בעניין החרדי, המציאות היום בארץ, שכשאתה רואה שוטרים באזור, זה מערער לך את הביטחון האישי. ופה יש שאלה באמת שהיא מאוד מאוד קשה. עכשיו לגבי ההתנהלות של החרדים עצמם, יש דבר אחד שהוא בעצם הבסיס. יש, הזכרת את בית שמש. בית שמש, וגם בירושלים, שכונות מאוד מאוד מאופיינות, יש בהם אוכלוסייה
האוכלוסייה הזו היא אוכלוסייה שבאמת יש לה, אין לה שלום ממדינת ישראל. הדבר הזה הוא לא מהיום, הוא מלווה את המדינה מאז הקמתה. הם מיעוט, מיעוט שגדל בשנים האחרונות, יש להם את העמדות שלהם, אני יכול גם להסביר אותם אם יש צורך, אבל זה ממש אין צורך. יתר האוכלוסייה החרדית, הגל הראשון, כולם ראו איך שהגל הראשון התנהל, תוך ציות מוחלט. היה פה אובדן אמון מאוד מאוד קשה, שהוא הולך מנשיא המדינה, דרך רוב האנשים הבכירים במדינה, שהם חושבים שיש להם פריבילגיות, שהם לא מחויבים לתקנות האלה. התקנות האלה הם לפשוטי העם. תקן אותי ואני טועה. משהו נשבר על הדרך, משהו נשבר. תקן אותי ואני טועה, מר זילברשלג. יכול להיות שפה במקרה הזה, החרדים חלקם שוברים את הכלים ממש. תראה, אין לי ספק שלאור התנהלות המשטרה בימים האחרונים, אנחנו, יהיה מאוד מאוד קשה לרסן את הנוער בוודאי, אבל גם אנשים מבוגרים יותר. אף אחד לא רוצה לחיות תחת שלטון דיכוי, ואני רוצה לומר את זה בבירור. אני בעד אכיפה, אני בעד אכיפה גם עקבית וחזקה, במקומות שיש הפרות, המדינה צריכה להיכנס, רק יש שינוי לרעה בהתפתחויות האחרונות. השינוי האחד, שילדים נרמסים בזכויות ילדים שבמערב ובמדינות אפילו שפחות מתוקנות, ילדים לא מכים, לא מכים ילדים, לא מתאמרים בילדים, לא מתעללים בילדים. זה הצד האחד שהוא צד מסוכן מאוד, מפחיד מאוד, ואני עד כדי כך, אני אף פעם לא נמצא בקטע הזה, אני לא משוכנע שאם המדיניות הזו תימשך, שלא יצטרכו לפנות לגורמים בינלאומיים, שישימו בשכונות חרדיות פיקוח של האום, כמו שעשו בחברון, אם הפלסטינאים ישיגו את זה, גם החרדים ישיגו את זה. לא ייתכן... למה זה נובע דווקא רק באוכלוסיות החרדיות? אתה חושב שזה משהו תרבותי? כי אני לא רואה שמרביצים לילדים במקומות אחרים, או שהחרדים מגיעים עם יותר ילדים. לא, החרדים הם טרף קל. החרדים הם טרף קל. אתה יודע מה, אם לא הייתה התפרעות של המשטרה ערב קודם בבלפור, אז לגמרי היו גם מתעלמים מהחרדים. רק חלק גדול מכלי התקשורת וחלקים נוספים בעם הרגישו את התעללות המשטרה ערב קודם, ערב לפני ההתפרצות שהגיעה על החרדים, שאני גם לא משוכנע שהיא לא נמצאת בקו ישיר עם המאורעות מול ההפגנות של בלפור, שזה גם זכות שמותר לאנשים לקיים אותה, וגם לא היה צריך להיראות כפי שזה נראה. כן. אבל יש פה גם העניין של טרף קל, אבל היותר חמור מזה, ואי אפשר להגיד שמדובר בעשבים שוטים. מדובר במפקד תחנה ירושלים, מדובר בקצינים בכירים. קצינים בכירים צריכים להלום באנשים... באיזה עולם? העולם השתנה. אמר לי פעם אחד מגדולי הצדיקים בדורנו, יהודי שיושב בדלת עמותיו, ואומר לי, תשמע, העולם השתנה. פעם הייתה תרבות רעה שמרביצים לנשים. היום כבר לחמורים לא מרביצים. כן. מרזיל בשלג, השאלה היא... ממקום בכיר, זה נורא. בוא נסתכל קדימה, כי גם אתה אומר זה מצד אחד, אתה בעד האכיפה, ואתה אומר שצריכה להגיע האכיפה. אבל צריך להגיד את האמת, אין פינוי שהוא סטרילי לחלוטין. זאת אומרת, אי אפשר לעשות פינוי שהוא נראה יפה או מצטלם יפה. יכול להיות שבאמת, מה זה יכול להיות? בנקודה הזאת של הפגיעה בילדים זה כמובן לא צריך להיות, וגם אותו שוטר שהזכרת כבר יחקר במחש. אבל השאלה היא, כשהמשטרה מגיעה לשם ויש התקהלות כל כך גדולה, ואין בכלל שיתוף פעולה עם הציבור, אפילו לא ניסיון לשיתוף פעולה, אז לא, בסוף... מה אפשר לעשות? אין ניסיון לשיתוף פעולה... גם עם המשטרה. אני רוצה לומר לך, אני הייתי תושב ירושלים עד לפני מספר שנים. ושש ממזים בירושלים עמדתי מולם עם עוד כמה עסקנים חרדים לתיאומים של מאורעות מאוד מאוד כבדים בירושלים. פרשת הים המריבה, שאני דבררתי אותה אפילו, היה תיאום מוחלט מהבחירים בעירייה, הדרגים יותר נמוכים. מי שזוכר את ירושלים הסוערת של הפגנות חרדים, ששם נמצא הגרעין החרדי הכי קיצוני, היה תאומים עם תולדות הארון, עם קבוצות אחרות. גם תולדות הארון שנתפסת כקבוצה קיצונית, אתמול לא הייתה צריכה לעבור לוויה של אחד מבחירי הדיינים אצלה, כפי שהיא עברה. ואני אומר לך, קלה ונחרצה, בפיתחון גמור,
שתיאום מוקדם והידברות מוקדמת, הכל אפשרי. ראית בבני ברק נכנסו, וזה צולם בטלוויזיה, נכנסו לשולחנו של הרבי מויז'ניץ, הרערו על על הטיש שהוא ערך במוצאי החג הראשון, בהשתתפות בחורים. המשטרה הבינה מיד, הסבירו לה שמדובר ברוב המשתתפים, אני רוצה לדייק, רוב המשתתפים היו בחורים שהיו בקפסולה עד יום הכיפורים, ולכן זו לא הייתה התקהלות רגילה, אבל עדיין הרבי בעצמו ניגשו עד אליו, שבמקום אחר זה לא היה עובר כל כך בשקט, עד אליו ניגשו והוא אמר, אני מפרק, כולם הולכים הביתה, הלכו הביתה, זה הסתיים. זה היה כבר אבל בסוף, אתה יודע, מרזיר בשלג. לא, זה לא היה בסוף. הטענה היא שזה היה כבר נקראת סוף. אני יודע מה זה טיש, זה לא היה בסוף. הודיעו לו שיש שוטרים, אפשרו להם להיכנס, הם הגיעו עד למעלה לאדמור, הם אמרו מה שהם אמרו, תוך דקות, כל העסק הזה התפרק, למרות שהיה סיבות שהוא יכל להישאר, אבל זה לא ניכנס. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת, כי אני חושב שהתמונות האחרונות, שאולי באמת הם התחושה שהקדישה את הסיעה, זה באמת הלווייתו של האדמור מפיטסבורג, זכרונו לברכה, באשדוד, כשאנחנו רואים המונים, המילה קפסולה היא מביכה בכלל במונח הזה. לא דובר שם על קפסולה, אבל אתה רואה את המשטרה. כן, השאלה היא מה המשטרה, נגיד מה המשטרה, אם מראש הייתם מדברת עם מישהו, זה היה נמנע? התחושה היא שזה לא היה עוזר. המשטרה דיברה, הכל היה בחסות המשטרה. המשטרה הייתה בשטח. המשטרה קבע שם בדיוק את השעות ואת הזמנים ואת המסלול. הכל היה מתואם עם המשטרה. ולקראת סיום, הייתה שם התפרצות שיכול להיות שהתחילה ממספר חרדים פורי חוק. אבל בסוף כולם נפגעו. אין ספק, אין ספק, שצריך לתת למשטרה לעשות את תפקידה, וזה תפקידה. המציאות הזו, זה במחוזות אחרים, זה מסתיים אחרת. כן. יש, בכל מה שנוגע לחרדים, אצבע קלה מאוד על ההדק. אני רוצה לשאול אותך, מרזיק בשלג, לקראת סיום, לגבי הפרסום היום של אהרון רבינוביץ' בארץ, לגבי כך שיש למשטרה הסכמים עם חסידויות כאלה ואחרות, שהם יוכלו לערוך את חגיגות שמחת בית השואבה, אולי אפילו את ההקפות השניות, כל עוד זה לא יתועד. אתה מכיר דבר כזה? זה יכול להיות שיש דבר כזה? אתה מאמין שבעולם שלנו יש פינה אחת אפילו בשבת קודש באזור חרדי שלא מתועדת? אפשר היום להימלט מזה? אני לא מאמין שיש קצין אחד שיש לו שכל בקוד קודו שנכנס לכזה, בעבור מה? בעבור חופן דולרים הוא יעשה את זה? בעבור מה? בעבור שקט. למה שהוא יסכים? למה שהוא יסכים? שקט. הוא רוצה שקט? לא. אז זה גם לא. זה ממש נראה לי מצוץ מהאצבע. מה שכן, אני שומע היום מתוך שיחות עם אנשים בתולדות אהרון, שלאור ההפגנה אתמול, היה שם רצון אז כאילו להטריס, ולהגיד, אם ככה אנחנו ממשיכים את שמחות בית השואבה, ולעשות למשטרה כאב ראש. אני לא חושב שזה גם יקרה. הבנתי. אני כמעט בטוח שזה לא יקרה. מרזיק בשלג, לקראת סיום אני רוצה רק לספר לך שהתוכנית שלנו נקראת ציוצי ערב, ובכל זאת אנחנו רוצים לסיים בנימה טיפה אחרת ברשותך, ומערכת היחסים שלך עם בנך, לפחות בטוויטר, עם מלך זילברשלג, היא משעשעת מאוד, והוא צייץ את הציוץ הזה, הוא אומר, אני באמת חושש שקורונה גורמת לבעיות פוריות כבר כמעט חודש שלא נולד לי אחיין, ותגובתך הייתה ביידיש, תגיד לי, השתגעת זאג די בזינט משוגע גברן? יש איזה רקע בגרמנית, אתה קורא את זה כאילו בגרמנית, אבל זה זוג די בשמשי גבור. לא, זה יש לנו, יש אצלנו אווירה מאוד טובה בבית, מאוד איטולית, גם מאוד רצינית. חייבים להיות בשמחה בסוכות, נראה לי. כן, ברמב״ם כתוב שזה החג שצריך להגביר בו את השמחה יותר מכל יתר המועדות. אנחנו עושים את זה, אנחנו באמת היום בבית, צפונים בבית, לומדים, מסמכים, מצייצים. גם בתוך המשפחה אפשר לצחוק, ואם אתם רוצים לצחוק, תעקבו אחרי דודי זילברשלג. כן, אבל אמרתי גם, לא צריך ללחוץ עליו בשביל שבוע עוד נכדים, היום ממעטים לבוא, אבל לבוא לעולם הם ממשיכים. מכאן הקריאה למלך, בבקשה, קיים את תפקידך במשפחה. דודי זילברשלג, פרסומאי ופרשן, תודה רבה לך. מועדים לשמחה. מועדים לשמחה. טוב, עכשיו אנחנו ברשותכם חוזרים לנושא רציני וחשוב מאוד. דוח של עמותת אלם שפורסם הבוקר מעלה כי בחודשים יוני עד אוגוסט נרשמה עלייה של עשרות עד מאות, שימו לב, עד מאות אחוזים במספר בני הנוער הסובלים ממצוקה ואלימות בהשוואה ל-2019. לפי הדוח, פי שניים בני נוער העידו על אלימות בבית וברחוב,
וזינוק חל גם בקרב המשתמשים בסמים בעקבות הדוח הזה. צייצה חברת הכנסת קרין אלהרר מיש עתיד את הדברים הבאים. בישראל יש עשרות אלפי צעירים חסרי עורף משפחתי, אבל אין אף חקיקה שדואגת לטיפול בהם. התוצאה, תוכנית ממשלתית, תלוית תקציב שלא מצליחה לטפל בכלום. אני פועלת לשינוי המצב דרך חקיקה שתקבע סל שירותים וטיפולים ותעניק עורף של המדינה למי שלא זוכה לו מהמשפחה. ובעניין הזה אנחנו רוצים לומר ערב טוב לנאוה ברק, נשיאת עמותת אלם. שלום לך. שלום, ערב טוב. טוב, אז הדוח שפרסמה עמותה שאת עומדת בראשה, איך נאמר, אגום ביותר, השאלה היא איך אפשר בכל זאת לטפל, כשאנחנו יודעים שממילא כל מערך השירותים הוא, איך נאמר, לא מהמשופרים ביותר במדינת ישראל, איך אתם אצלכם בעמותה מצליחים לסייע בכל זאת? אז באמת אני רוצה לסיים שהגל השני של הקורונה, שאתם מדברים על חודשים יוני עד אוגוסט, החריף את המצוקות של בני הנוער. אנחנו דיברנו על מצוקות גם בגל הראשון, אבל הפעם הם רק הלכו והחריפו. כמו שאמרת, בני הנוער ברחו מהמציאות הקשה שלהם בבית, ברחו לסמים, ברחו לאלכוהול, חלקם אפילו חוו דיכאון פי שלוש מאשר הם בשנה שעברה, חוו בדידות בבית, וכל זה הביא גם לפגיעות עצמיות ולפעמים הפרעות אכילה. אבל מה שסייע זה שהפעם אנחנו יכולים להיות שם בשבילם כל הזמן. אם בסגר הראשון או בגל הראשון סגרו חלק מהמרכזים, כרגע החליטו שכל המרכזים יהיו פתוחים, ואנחנו שומרים על קשר, וזו הדרך היחידה, כי מה שבני הנוער אומרים, שהם חווים בדידות בתוך הבית שלהם, הם חווים פגיעה בתוך הבית שלהם, הם חווים אלימות, כי הבית הפך להיות מקום מסוכן, לפעמים זה המקום שפגע בהם לאורך ילדותם, ועכשיו שהם סגורים עם ההורים שקשה להם להיות איתם, הפגיעות רק הולכות וגדולות יותר, ולכן הקשר שאנחנו מקיימים איתם, אם זה פנים על פנים, ואם זה בזום, ואם זה בניידים, מושיטים להם יד, ומסייעים בכל דבר. אם צריך בבית צלם מזון, אז אנחנו שם בשבילם. ואם צריך להוביל מישהי למרפאה, אחרי שהיא חוותה חוויה קשה, אז אנחנו הולכים איתה. ולא פעם אנחנו גם מצילים בנים ובנות מאובדנות, כי אנחנו מדברים בהם תוך כדי זה שהם בדיכאון כל כך רב, שהם מספרים לנו שהם לקחו כדורים, ואנחנו מיד אצלם בבית ומביאים אותם לבית החולים. זאת אומרת, הקשר שלנו איתם מאוד מסייע, והם מדברים על זה בכל מקום. הם אומרים, הבית מסוכן לנו יותר מאשר להיות ברחוב, יותר מאשר להיות בקשר איתכם. אז עמותת אלם, את כל מה שיכולה בעצם, זה שזה אולי לא כל המענים מתקבלים, אבל מה שאנחנו עושים עכשיו, כשיש אלימות בבית, ויש אלימות, לפעמים אלימות מינית, לפעמים אלימות ברשת, אם אנחנו עדים לאלימות הזה, אנחנו יכולים לדווח לשירותים בקהילה, יש לנו חובת דיווח על מקרים קשים, ואנחנו כל הזמן עם אוזן קשבת, עם יד על הדופק, לבדוק מה המצב. לצערנו, המקרים עדיין רבים באמת, ואנחנו רואים עלייה רבה, פי שניים באלימות. אני רוצה בכל זאת לשאול אותך, צעיר שמרגיש תחושה כזאת, אגב, אתם נותנים מה שנקרא פה מניפה של סיוע, גם מהפן הנפשי, כלומר, מי שחווים קושי באופן אישי, בתקופת הסגר, באופן שאי אפשר לנהל את החיים, וגם מי שחווה אלימות מתוך המשפחה עצמה, כשאם יש בני נוער שצופים בנו ורואים את זה, איך אפשר בכל זאת ליצור איתכם קשר בצורה שהיא דיסקרטית, וככה לא מאיימת, כי אולי זה אחד הדברים שיותר מקשים לבני הנוער להגשת לסיוע. אז אלם פועלת בצורה מאוד נמרצת גם בדיגיטל. יש לנו אתר של אלם דיגיטל שאפשר בצורה אנונימית לדבר, להתייעץ, לבקש סיוע, ולפעמים דרך הדיבור בצ'אט ובדיגיטל אנחנו מגיעים אל הנוער עצמו, אל הנערים עצמם, ומטפלים בהם במרכזים שלנו. אנחנו מפנים אותם למרכזים שלנו. אם זה מרכזים של 24/7, אם מישהו חסר בית ואין לו איפה להיות, הוא יכול להגיע למרכז ושם אנחנו יכולים להיות בשבילו 24 שעות ביממה, לקבל את כל הצרכים שלו, החירומיים וגם הנפשיים. ואם זה רק צורך נפשי, אז יש לנו מרכזים שפתוחים אחר הצהריים, ושם אנחנו בשבילם באמת בשביל לדבר ולהתייעץ. אז זה גם צורך פיזי,
וזה גם צורך באינטרנט, בני הנוער נמצאים כל כך הרבה ברשת עכשיו, הם יכולים להגיע אלינו בכל דרך. נאוה ברק, נשיאת עמותת אלם, עם מסר מאוד מאוד חשוב לבני הנוער, אפשר לגשת, אפשר לבקש עזרה, זה דיסקרטי וזה יכול באמת לסייע לכם. אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, וערב טוב. תודה לך, וערב טוב. ערב טוב. טוב, אנחנו מסיימים עכשיו את החלק הזה שלנו, של ציוצי ערב. אתם יודעים, מיד אחרינו יש כותרות, ואז ערב טוב כנסת מהדורת החדשות שלנו. אנחנו כמובן נעסוק גם בירידה, בשיפור בנתוני התחלואה. האם זה באמת המצב? האם זה רק שיפור קטן? אולי אנחנו צריכים קצת להמתין כותרות, ואנחנו מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום.